פשוט מרד אטרה, רב הראשי, רב מיכה, כל הרבנים, כבוד ראש העיר, כל המכובדים, כל אחד יהיה כבודו מעלותו, לא חזור על כל השמות. גם אין הרבה מה להוסיף אחרי כל הדברים שנאמרו על החשיבות של המעמד הזה והפעולות האלו. משהו קטן שככה יצא לי לראות היום, אנחנו כל בוקר קוראים את פרשת העקדה שאברהם אבינו מעלה את יצחק. אם נתבונן רגע, הקדוש ברוך הוא מברך את אברהם לא אחרי שהוא מעלה אותו, אלא רק אחרי שהוא מעלה את העיל לעולם. זאת אומרת, הוא מעלה, הוא עומד בניסיון, הוא אומר לו, אל תשלח אחרי על הנער, אבל אחר כך הוא נושא עיניו, הוא נושא עיל, ואז הוא מברך אותו. ושואלים, למה חיכה עד השלב הזה לברך אותו ולא מיד? עמדת בניסיון, תברך אותו. אז ראיתי סיפור על רבי אריה לוין, מי שמכיר את השם, שהיה דואג לכל העצורי מחתרת וכו', ביום אחד היה איזה עצור בקישלה בירושלים, והוא יוצא והולך לשער יפו בזמן הסגר ומסכן את עצמו, ותפסו אותו שני שוטרים, אחד יהודי ואחד בריטי. והיהודי אומר, תשמע, זה יהודי צדיק, תעזוב אותו. והבריטי לא מסכים בשום אופן, תחזור לבית, יש סגר, אתה לא יוצא מפה. והוא מסתובב חזרה ומנסה ללכת מאיזה פרצה אחרת, תפס על איזה שער, ותופסים אותו עוד פעם הצד השני. פתאום השוטר הבריטי ניגש אליו ואומר לו, בבקשה, כל הרב, בבקשה, עוזר לו, תעבור, תלך. שואל אותו השוטר היהודי, מה קרה? אז הוא אומר לו, בהתחלה חשבתי שהוא, אולי יש לו איזה אינטרסים, עניינים, הוא בא וכדומה, אבל שראיתי את המסירות שלו, את הדבקות שלו, שהוא כזה לא מוכן בנפשו הדבר לבוא ולעזור ליהודי לבקר ולנחם, כן, אז הבנתי שהוא איש קדוש, ועל זה אברהם אבינו, זה שהלך לעקוד יצחק, בסדר, יכל, אבל באותו רגע שהקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תשלח אותך לנער, להסתובב ולחזור, אבל לא, הוא לא ויתר, הוא מתבונן, הוא מחפש, רגע, אולי, חזר אומרים מדרש, כל מיני דברים, שהוא לא מוותר, על זה הוא מקבל ברכה. המקווה הזה, כמו שאמר ראש העיר, אנחנו מכירים אותו שנים פה. אבל לא ויתרנו, לא ויתרו פה. רוברט, ראש המועצה, עופר, ועוד פעם, ובסוף המקווה קם, והכל מסודר והכל עומד. אז אני חושב שבאמת זה הזמן להגיד לכל חברי המועצה הדתית שנכנסים, יש לנו פה נבחרת נהדרת, אני רואה את המסירות שלכם, אני רואה את התעשייה, ועדות שהקימו, את כל השינויים והפעולות בשטח, לא מוותרים, ועל זה מגיעה ברכה. וכמובן ברכה גדולה לראש העיר, שזה לא צריך להגיד שם דבר, הוא לא מוותר בשום דבר. אפשר למחוא כפיים, גם יותר מגן לראש העיר. לא מוותר בשום דבר. הוא חדור מטרה, הוא יודע מה הוא רוצה, והוא עושה את זה מההתחלה ועד הסוף, ויש לו קשיים, קמים, נופלים, הולכים, שעוברים, ממשיכים קדימה. אז באמת כל הכבוד, יישר כוח. ברוך השם שזכינו פה לאחדות, לחיבור טוב, לאהבת חינם. יהי רצון שתמשיכו ככה ונזכה לעשות הרבה דברים לפתור את עם ישראל. תודה רבה לכם.